תביא לי את זה. תביא לי. לונה, יופי, הצעת. מה זה? מה זה הכדור הזה? קחי, לונה, קחי, לונה. הנה, תביא לי פה, יופי. לא רוצה לשחרר, אה? את לא רוצה? תראי, הנה הכדור. תביא לי אותו לפה, ליד, איזה יופי, הנה ביד שלי, הנה, עוד פעם, תביא לי אותו מהמטבח, תביא לי אותו לונה, יופי, תביא לי אותו, יופי, ליד שלי, יופי, לפה, יופי, איזה כלבה טובה, לונה, הנה הכדור, תביא לי אותו, לונה, טובה, אוי, הנה עוד פעם, קחי אותו, הנה, יש לי נגמר בטריות, תביא לי אותו, בעד שלי, תודה רבה, יפה שלי.